שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי ביולי 2016. ימים מעניינים מאוד עם השמש במולות לפלוטו, השמש שמבטאת את מי שאני, את מה שאני יוצר בעולם, את מי שבאתי לפה להיות. זו השמש, זה אני. אני וכל אחד מכם, השמש שלכם כמובן. היא עומדת אל מול פלוטו. פלוטו שמרים את מרים את הווילון מכל מה שנסתר ומתרחש מתחת לפני האדמה, מתחת לפני השטח, שזורם בצינורות שלנו מבלי שאנחנו שמים אליו תמיד לב או מודעים אליו, ומראה לנו את זה, בין אם זה טוב ובין אם זה רע. מצד אחד אנחנו מוצאים את העוצמות שלנו, מצד שני אנחנו מבינים את הדברים שאינם בסדר, ואנחנו מגיעים אל השורש של הדברים. אז לשאול את עצמנו שאלות עמוקות, אני שואל את עצמי בימים האחרונים, איך זה שאנחנו עובדים, איך זה שאנחנו הופכים את עצמנו להיות עבדים מרצון? ואני ארחיב על זה בווידאו נפרד. ועובדים בצורה כל כך מטורפת כדי לשלם את החשבונות ואת השכר דירה, ולספק לילדים שלנו חינוך טוב ורווחה. ובעצם אנחנו מרחיקים את עצמנו מהילדים שלנו. ואנחנו מרחיקים את עצמנו מהאהובים שלנו. ואנחנו עושים את עצמנו שלא נדע ושלא עלינו חולים מרוב המתח והלחץ. אבל כל זה בווידאו נפרד. אבל להבין מה צריך להשתנות בימים האלה, יהיו הנושאים אשר יהיו אצלכם, זה חשוב מאוד. ולהישיר מבט ולהיות מספיק אמיצים כדי, כתוצאה מהתובנות, להביא גם לשינוי בשטח בחיים שלנו. ואם אנחנו לא עושים את זה ומקדימים תרופה למכה, אנחנו יכולים לקבל סתירת לחי שתחזיר את מבטנו לאן שהמיקוד צריך להיות. אבל זה לא חייב להיות כך. הירח, במשושה לווסטה בבוקר, זמן שבו אנחנו יותר ממוקדים, אבל ככל שהצהריים מגיעים, אנחנו מגיעים למרובה למרס, זמן שקודם כל, מבחינה בטיחותית, כדאי שנשים יותר לב מתאונות, גם בדרכים, גם בבית, לא לעשות דברים מסוכנים אחר, וגם עם מריבות, חיכוכים ומריבות. בכלל, אנחנו יכולים להיות יותר סוערים בזמן הזה. לאחר מכן יש משולש לאורנוס שדווקא מדבר על זה שאנחנו עוברים אתגרים או מכשולים שעברו בפנינו בהצלחה, על ידי אימוץ חשיבה מקורית מחוץ לקופסה ומתקדמת. ואז הירח הופך להיות שחור עד הלילה. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, נמצא היום בקזימי, בליבה של השמש. זמן טוב מאוד להעברת מסרים, זמן לחשב ולנווט את החיים קדימה, זמן להצלחות תקשורתיות היום. זה פשוט זמן להצלחות תקשורתיות, לנצל את המרקורי הזה, לדבר על הרגשות, לדבר על מה שצריך להבין, רק לעשות זה בצורה שהיא לא מתנגחת. ועם הרבה סבלנות, כי עדיין ונוס במרובה לאורנוס, אין הרבה סבלנות. אז לעשות זה עם הרבה סבלנות בתוך מערכות יחסים. שנצליח, שנהיה חזקים, שנהיה מסופקים מזה ונהיה מאושרים. ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.